המחיר של הציפורניים להדבקה קצת עלה, כי עכשיו כאילו אני גם צריכה לקנות יותר חומרים וגם להכין, ובגלל שגם התחילו הלימודים יש לי הרבה פחות זמן, נגיד עכשיו 3:30 ואני בדרך הביתה מהבית ספר, כאילו כזה, אז יש לי גם הרבה פחות זמן, אז אני אעביר. וגם חצי מהשבוע אז כאילו אני אצל אבא שלי, ואצל אבא שלי אני לא יכולה להכין, אין לי את הדברים וכל זה. אז כמובן שאני יכולה, אז אני עושה והכל, ובאמת בנות שקצת מתעכב להן, כאילו המשלוח של הציפורניים, באמת, סליחה, אני פשוט קצת עמוסה. אני מסיימת 3 פעמים בשבוע ב3:30. וזה גם בימים שאני אצל אמא שלי ואני יכולה להכין. אז באמת סליחה אם קצת מתעכב. כן. והרבה בנות, כאילו עכשיו מחיר עלה, אמרתי לכם, בגלל שגם אין לי זמן, אז הוא עלה ל55 שקלים, כל היה משלוח, סבבה? כאילו במקום 47 שקלים כל משלוח, זה הפך ל55. כאילו העליתי פשוט 8 שקלים, באמת זה הכל. וכאילו בנות שואלות אותי, אני אומרת להם את המחיר, ואז אני קצת כאילו נרתעות מזה. עכשיו, באמת אני מבינה, אבל זה כאילו ציפורניים שממש כאילו עשית לק ג'ל עכשיו, ואת יכולה להוריד ולהדביק מתי שבא לך, לבחור איזה עיצוב שיתאים למה שאת רוצה. וכן, פשוט לעשות לק ג'ל במקום לשלם 150 קוסמטיקאית, וזה יש לך לחודש נגיד, ואז מורידה. יכול להיות לך את הדבר הזה ל5 שנים, לא יודעת כמה. ככה, כל הזמן את יכולה לשים מחדש, כל הזמן יכולה לשים עוד פעם, ונגיד מזמינה כמה עיצובים, את יכולה לשים כמה עיצובים, ככה. באמת זה השקעה, וגם לקנות את הערכה שצריך לשים לכם במארז, לקנות את הקופסה לציפורניים, לקנות את השקיות לאריזה, לקנות את הלק ג'ל, לקנות את הציפורניים שקופות. זה באמת מלא הוצאות. אז כאילו, אני מבינה אתכם שהמחיר קצת מרתיע, אבל כאילו, בואו, אתן לא מקבלות רק ציפורניים, ואז צריכות למצוא דבק או כל מיני כאלה, זה גם מגיע ממש עם הערכה. אז זהו, מקווה שתקנו. מזכירה לכם שהמבצע של היום הולדת שלי הוא עד סוף החודש, שזה עד מחר בעצם. גם מי שפונה אליי נגיד היום או מחר ועדיין לא הספקתי לענות לה ישר, היא עדיין תוכל להשתתף במבצע. זהו.